שלום לכם. אנחנו ממשיכים עם שיעור על השוואת קבוצות. אז כאן יש לנו תרגיל מספר 2, תעקבו אחרי הצבע הירוק. אני קוראת את השאלה, השלימו את הכמויות של החפצים. במקרה זה יש לנו נעליים, כך שתקבלו מספר זהה בשתי הקופסאות. אז אם אנחנו קוראים לקופסה הזאת מספר 1 ולקופסה הזאת מספר 2, אז יש לנו ככה, בקופסה מספר 1 יש לנו 1, 2, 3. מה יש לנו? 3 נעליים. 3 נעליים. ובקופסה מספר 2 יש לנו 1, 2, 3, 4. 4 נעליים. אמרו לנו להשלים את הכמויות כדי שנקבל מספר זהה. המספר 3 והמספר 4 הם לא מספרים זהים. אני בעצם בין 3 ל-4, אני יכולה להגיד לכם ש-4 יותר גדול מ-3. ואיך אני אשווה אותם? אני, כאן יש לי, בקופסה מספר 2 יש לי קבוצה של 4, נכון? ובקופסה מספר 1 יש לי קבוצה של 3. אז כמה אני צריכה להשלים כדי שיהיו לי כל אחת משתי הקופסאות מספר זהה, 4? אני אוסיף, בואו נעשה את זה עכשיו, אני אוסיף לקופסה מספר 1 עוד נעל. הנה, עוד נעל, הוספתי. אז יש לי עכשיו, מה יש לי עכשיו? יש לי בקופסה מספר 2, 4 נעליים, ובקופסה מספר 3, ובקופסה מספר 1 יש לי 3 ועוד 1, הוספתי עוד נעל אחת. 3 ועוד 1 זה שווה ל-4. בכל אחת מהקופסאות יש מספר זהה של נעליים, שזה 4. נעבור הלאה לתרגיל השני. כאן כתוב לי אותו דבר, השלימו את הכמויות. אז אני קוראת לקופסה הזאת מספר 1 ולקופסה הזאת מספר 2. בקופסה מספר 1 יש לי קבוצה של, בואו נראה כמה יש בקבוצה הזאת, שאני מסמנת אותה עכשיו בצבע ירוק. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 כדורים. ובואו נראה כמה יש לי פה בקבוצה הזאת. בקופסה 2 יש לי 2 כדורים. כמה כדורים אני צריכה להוסיף לקופסה מספר 2 כמובן, כדי שהמספר יהיה זהה? אז בואו נראה. המספר 6 יותר גדול משני כדורים. בואו נסמן את שני הכדורים. הנה, לקחתי צבע סגול הפעם, ואני אסמן את שני הכדורים. שני הכדורים האלה זהים לקבוצה של הכדורים שיש בקופסה מספר 2. כמה חסרים לי? אלה חסרים לי. חסר לי 1. אני מסמנת אותו. חסר לי 2. 3, 4. 4 כדורים חסרים לי. אז אם אני אוסיף בקופסה מספר 2 עוד 4 כדורים לשני הכדורים שקיימים, אני אקבל גם 6 כדורים במספר 2. אז בואו נוסיף. אנחנו מוסיפים 1, 2, 3, 4. נסמן, נסדר אותם בקבוצה משלהם. הנה, 4. בואו נספור אותם עכשיו. כמה כדורים יש לנו? ניקח צבע. ניקח צבע אדום. בסדר. 1, 2, 3, 4, 5, 6 כדורים. תסתכלו. יש בקופסה מספר 2 גם 6 כדורים. יופי, השלמנו. הבאנו, הוספנו
ארבעה כדורים, את כל הקבוצה הזאת הוספנו לקבוצה שהייתה הקיימת. יפה. טוב, אז אתם כבר הבנתם, אני מקווה שהבנתם כיצד להשוות בין הקבוצות, ונתראה בשיעור הבא.